סימן שי"ח, סעיף ט. הסעיף שלנו עוסק בין היתר בעניין של מלח. האם מלח מוגדר כדבר שקשה לו להתבשל? צריכו מלחי בישולי כבישרי דה ומותר להניח בשבת מלח אפילו בכלי ראשון, כמובן שהוא סר מעל גבי האש, או שמלח הוא מהדברים שקלים להתבשל, ואסור בשבת להניח מלח אפילו בכלי שאיני. בחלקו הראשון של הסעיף, השולחון אורוך עוסק בהגדרה מה נחשב לכלי ראשון ובעניין של תבלין. נקרא את דברי השולחון אורוך. כלי ראשון, אפילו לאחר שהבהירו מעל האש, מבשל כל זמן שהיה צולדת בו. כלי ראשון נחשב לא רק כלי שמונח על גבי האש ממש, גם כלי שהוסר מעל גבי האש, כל עוד שהוא חם בחום שהיה צולדת בו, הוא מוגדר ככלי ראשון. אני אקרא את דברי, השול... דברי המשנה ברורה: כלי ראשון, אפילו לאחר שהבהירו מעל האש מבשל כל זמן שהיה צולדת בו, היינו אפילו כבר פסק רתיחתו ממנו. כדי שהכלי ייחשב ככלי ראשון, לא צריך שהוא יהיה רותח, לא צריך שהוא יעלה הבעבועות. גם אם פסק כוח רתיחתו ממנו, כל זמן שהיה צולדת בו, כל זמן שהוא חם בחום שהיה צולדת בו, מוגדר ככלי ראשון. כלי שעמד על גבי האש, אף על פי שהוא הוסר מעל גבי האש, כל זמן שהוא חם בחום שהיה צולדת בו, מוגדר ככלי ראשון. אבל, אומר המשתברו בסעיף קטן ס"ד, אם אין היה צולדת בו, אפילו כלי ראשון אינו מבשל, כיוון שהוא כבר נחשב לצונן. מוסיף אבל, אומר המשתבר, ואם לא העבירו מעל האש, אסור ליתן לתוכו תבלין ואפילו מלח בכל גבנה, ואפילו דעתו לסלק את הגדירה מהר משם, פן ישכח עד שיתבשל. דהיינו, כלי שעומד על גבי האש, אסור להניח שם מאכל שלא יתבשל אפילו לרגע אחד. למה? אפילו אם אין בדעתו שאותו מאכל יתבשל, כי חוששים שמה הוא ישכח? והמאכל יישאר שמה ויתבשל, ואז הוא יעבור אליס, ודורי, על איסרודורייר אייסר. אגב, פודים נחזור לדברי השולחון אורך, כלי ראשון נחשב לכלי שעמד על גבי האש, אפילו שעכשיו הוא לא על גבי האש, כל זמן שהיד סולדת בו. כל זמן שהוא חם בחום שהיד סולדת בו, ואז אומר השולחון השולחנוך, לפיכך אסור ליתן לתוכו תבלין. תבלין מבואר במשתבו בסעיף קטן סמך איי, תבלין, מותר להניח אותו בכלי שני, כלי שני לא מבשל תבלין. בכלי ראשון אסור להניח תבלין. אז בזה מחדש השולחון אורך ואומר שתבלין, מכיוון שהוא מתבשל בכלי ראשון, לא רק שאסור להניח אותו בכלי שעומד על גבי האש, גם בכלי שהוסר מעל גבי האש, והוא עדיין חם בחום שהיה צולדת בו, אסור להניח בתוכו תבלין. כי הוא מוגדר ככלי ראשון, ותבלין מתבשל בכלי ראשון. ממשיך השולחון אורך ואומר, ועובר לדין של מלח. אבל מלח מותר ליתן לתוכו. כיוון שהעבירו מעל האש, דצריכו מילכה בישולה כבישרה דה כך סוברת השיטה הראשונה המחמירה, המקילה, היא סוברת שמלח הוא מהדברים שקשים להתבשל, ולכן מותר להניח מלח אפילו בכלי ראשון שהוסר מעל גבי האש. כלי שעומד על גבי אש ודאי שאסור לתת לתוכו מלח, הוא מבשל ממש, אבל כלי שהוסר מעל גבי האש וכלי ראשון מותר לתת לתוכו מלח שלא יתבשל. כי המלח לא מתבשל בכלי ראשון, כמו בשר שור הוא קשה להתבשל. המשתבר מביא כאן מה שאנחנו רואים שהוא נימוח זה שום דבר. ואף שנימוח, אף בכלי שני מחויו אינו בשולו. שאף בצונן אתה רואה כן. אפילו שרואים שהוא נימוח גם בכלי שני, מה שהוא נימוח זה שום דבר. זה כלום. מתבשל הוא לא מתבשל, רק על גבי האש ממש. ונראה לי. ויש מי שאוסר, אומר השולחון אורוך, לתת לתוך כלי זה בשר מלוח אפילו של שור. יש מי שאוסר לתת לתוך כלי ראשון בשר מלוח אפילו של שור. אפילו שבשר שור קשה לו לא מאוד להתבשל, אסור לתת אותו בכלי ראשון. למה? המשתיבור מסביר שאומנם הבשר עצמו לא מתבשל, אבל הלחלוכית שסביב הבשר מתבשלת. ומחמד הלחלוכית אסור לתת את הבשר שור אפילו... בכלי שהוא מעל גבי האש. ונראה לי דבלו מלוח נמי אסור, אלא דנקת מלוח דבלבוך היא אסור, משום דם שבו. המשמעות הוא מסביר את כוונת דברי הרמו שהוא מבאר את השולחונור, מה הוא אומר, אסור לתת בתוך כלי זה בשר מלוח, אפילו של שור, לא הכוונה שדווקא בשר מלוח אסור, כי המלח ריכך את הבשר ורק אז הוא מתבשל בתוך כלי ראשון. אפילו אם אולי המלוח גם אסור. מה שהוא נקט מלוח זה כי אם אולי המלוח הבשר אז בכל מקרה הוא אסור באכילה מחמת איסור דם אז זה אומר השולחנוך אפילו בשר מלוח שמחמת איסור דם אין לך בעיה אפילו אוכל מחמת בישול יש לך בעיה לא מחמת הבשר עצמו אלא מחמת הלחלוכית של הבשר כך מסביר המשנה ברורי. על פעולים נחזור שוב לדין של מלח השיטה הראשונה היא שיטה מקילה והיא סוברת שמלח צריך בישול הרבה קשה לו להתבשל, ומאלה מותר להניח אותו בכלי ראשון שהוא שר מעל גבי האש. ויש אוסרים. יש אוסרים לתת מלח אפילו בכלי שיני, כל זמן שהיה צולדת בו. המשתבורא מביא הנקרא את דברי המשתבורא, בגמוראי כתרי לישנה בזה. ללישנה בסרה ומלח מלח זה קשה להתבשל כבישרא דתורא, אם מותר אפילו בכלי ראשון כשהעבירוהו מהאש, וללישנה קמיא ומלח מלח לחומרד, אפילו בכלי שני מתבשל. ופסקו רוב הפוסקים כלישנה באצרה. שמה? שהלישנה באצרה סוברת לכולה. שמלח קשה לו להתבשל, ומותר להניח אותו בכלי ראשון. אלא מפני שיש מחמירים, לכן כתב שהמחמיר תבוא עליו ברכה. אז זה מה שהרמור אומר. יש סוברים שמחמירים שהמלח הוא מקל להבישול, אסור להניח אותו אפילו בכלי שני, אז לכן המחמיר תבוא עליו ברכה. אומר המשנה ברורי. ואני מילא במלח שחופרים, אבל מלח שעושים ממים, שמבשלים, וכן בסוכר, מותר. כי מלח שיוצא מתוך מים שבישלו, אז הוא כבר עבר בישול, אין בישול אחר בישול. אותו דבר סוכר, סוכר שכבר התבשל מותר להניח אותו אפילו בכלי ראשון. אין בישול אחר בישול. בכל זאת מביא המשנבור לא לעשות כך. ויש שמפקפקים בזה, ונכון לי מכלי ראשון לכתחילה. הטעם של המפקפקים, הם חוששים אולי זה מחזיקי מבשל. אולי המלח, אף על פי שעכשיו הוא יבש, אבל הוא הרי יימס. אז זה נידון כמו לח שנצטנן, ויש בזה משום בישול. אז לכן, יש להחמיר. טוב להיזהר מכלי ראשון לכתחילה. גם מלח שהתבשל, גם סוכר שהתבשל, לא להניח אותם בכלי ראשון לכתחילה. לכתחילה. מסיים הרמוב ואומר, ואם עבר ונתן מלח אפילו, אפילו בכלי ראשון, אפילו על האש. אדם שעבר ונתן מלח שלא התבשל, לא על גבי כלי ראשון, על גבי כלי שעל האש ממש. בדיעבד זה מותר המאכל, למה? שעובד דיסורי מותר המאכל, דה המלח בטל על גבי המאכל, המלח מתבטל על גבי המאכל, אז המאכל מותר. אף על פי שמידי דאובי דלתיים אלוהי בוטי לשאלה משתבורי, אבל כאן זה זה וזה גוירם, כי הבשר כבר נמלח, ובמלח שהוא נתן באיסור אין לבדו כדי למלוך. הנקרא דברי המשתבור, אף על גב דמיני דאוביד לטיים אלוהי בוטיל, שייני יוכדה וזה וזה גוירם, דאוכי מאירי שנמלח גם כן מכבר מערב שבת, וגם מאירי שהמלח שנותן עכשיו לא היה בו כדי ליתן טעם בגדירה, זולת המלח של אתמול, אבל אם היה במלח של עכשיו, לבדו, כדי ליתן טעם, אסור המאכלת מוצאי שבת, אם נתן בכלי שעומד על גבי האש. למה? כי לא שייך כאן זה וזה גוירם, זה מידי דאוביד לטיימה, מידי דאוביד לטיימה לא היא בוטל. הוא עשה כאן איסור, הוא נתן את המלח על גבי האש ממש, הוא בישל. אבל, במלח שנעשה ממים שמבושלים, אין לאסור המאכל. כי המלח כבר יתבשל, הוא הדין אם הוא נותן את המלח בכלי ראשון, גם אין לאסור. כיוון שיש כאלה שהם הרי סוברים, שמלח לא מתבשל בכלי ראשון. אז בדיעבד אפשר לסמוך על המקילים לגבי לא לאסור את המאכל.